אז מה קורה אנשים? Don't mess with the madness כאן, והיום אני בא לכם בעצם סרטון ראשון בערוץ. אז כן, מה שאני הולך לעשות בסרטון הזה הוא להסביר לכם מה אני הולך לעשות בערוץ, וכן, זה בעצם הכל. וכאילו אני קצת אשחק. כן. אז לפני שמתחילים, קצת מידע עליי. לי קוראים דוד, אני בן 15. וזהו, זה מה שאתם צריכים לדעת. כן, רגע, אני רק יורד את ה-too many items. אז כן, עכשיו על הערוץ. אז מה שאני הולך לעשות בערוץ זה לעלות הרוב מיינקראפט. הרוב. אבל אם אתם תרצו, אני אוכל לגוון קצת בכל מיני משחקים כמו Call of Duty, Battlefield, אתם יודעים ככה. וכל מיני משחקים ישנים, סיקורים, אתם יודעים, כמו רוב ערוצי הגיימינג בארץ. כן, זה בעצם הכל, אפשר להגיד. רגע, וויץ'. כן, הייתי פה כבר. אז כן, עכשיו קצת מידע על מה שאני משחק עכשיו, כאילו במה שאני משחק. זה לא מיינקראפט, זה כאילו, זה מיינקראפט אבל זה לא ונילה, זה מודפק. ועכשיו אתם שואלים את עצמכם את השאלה שכולם לא יכלו לענות, סתם. את השאלה what the fuck, מה זה מודפק? אז כפי שכבר שומעים לפי השם של זה מודפק, פשוט חבילת מודים, מוד ופק. אז כן. וכאילו מודפק של אני חושב BWO וג'נריק בי, כן, של שניהם יוטיוברים מפורסמים, והם רצו ליצור מודפק, אז הם ניסו והם מצלמים עליה כרגע, כאילו. אז אם אתם תרצו לראות כל מיני פרקים על המודפק הזאת וזה, אז אני אשים תיעוד של BWO וג'נריק בי. וכן, וואו, וולקיינו, שיו, וואו, FPS טוב, אוקיי. ייי, אשבלוק. אוקיי, אז קוראים מה ששכחתי להגיד זה שקוראים למודפק Attack of the Beasts. אם אתם תרצו אני אוכל לצלם עליה. תכתבו פשוט בדיסקריפשן ואין לי בעיה פשוט. אז כן. וואי, אני מחפש קול, זה מעצבן אותי. מערה קטנה חמודה. אם יש בך קול. ומה שאני לא יודע אם רובכם אוהבים את זה, אני לפחות אוהב את זה, שאפשר למצוא כמעט בכל, וואו, פאק דאט, כמעט בכל גובה דיימונד וגולד, רדס, וואו, וואט דה פאק, רגע. בוא נעלה את זה. קלאון. אוקיי. דה פאק. וואט דה פאק, למה? רק שנייה. ואם אני יורד את זה ככה. כן, אני מצטער שיש די הרבה לאגים כי זאת מודפק די כבדה, אבל אני אסדר את זה בפרק הבא. לא יודע למה, כאילו לא יודע למה יש לי לאגים. אז כן, אז עכשיו כאילו בינתיים סתם משחק. אוי לא, אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוקיי, בא, יש הומואים, גייז, הומו. כל דבר זה אתה, חוץ מאישה יפה, זה מה שאתה לא. ועכשיו אתם שואלים את עצמכם למה אני עושה במבוק. קוראים לזה במבוק? במבו צ'אט סמו. כי אפשר להכין מזה, אני כאילו חושב, לא יודע, אפשר להכין מזה במבו צ'אט, במבו
כל מיני דברים שיש בהם במבו, בקיצר. אוקיי. אז בואו בעצם נחזור הביתה. לא מצאנו קול, פישלנו, אז נצטרך לחמם עם הווד שיש לנו. וכן, כפי שאתם רואים אני אטלף. ואתם שואלים את עצמכם איך הפכתי לאטלף. זה בעזרת המורף מוד. מורף מוד זה מוד שמאפשר לכם, כאילו למשל אם אתם, כאילו, מוד שמאפשר לכם להרוג, כאילו, להפוך ליצור שאתם מרקתם. למשל אם מרקתם קריפר, אתם יכולים אתם הופכים אליו. למשל הפכתם פרה, פאק אני מתחיל ללמוד. למשל הרגתם פרה, אתם הופכים אליה. ואני הרגתי הטלף, או פאק איזה קול. פאפוי. אוקיי. וואו. אני מקווה שאני אשאר על 4 לבבות ולא ימות איתם. אוקיי. יופי. זהו, לא ירד לי דמג'. מה? לא. פאק. מה זה? זה לא מעלה חיים? What the fuck? מה? מה זאת אומרת? וואו, לא. זה מה שאני... וואו, לא, אני חייב... שונא את החיים שלי. לא, עוד שנייה, אל תמות. פעם, לא! יש! ניצלתי. גיי, הומו, סינל. וואו. כמה מובים. what the fuck, רציני, הסתכלו. טוב, נצטרך איכשהו להעיף אותה מפה. וואו. פאק. רגע, נצטרך... בוא קפר, בוא אתה מטומטם. כולם יודעים זאת, גם אתה. מה? וואו. רגע, שנייה. פעם. וואו! יו! איזה בלוק אני עומד. רגע. וואו. אוקיי. וואו. אוקיי. הבנתי. יופי. הנה פה בדיוק הצ'סטים בערך. אמורים להיות. אוקיי. וואו. אני חייב את הצ'סט, לא. עכשיו אני אצטרך לחפור איזה חצי שנה. וואו. רגע, בוא ננסה עם הפיקקס. עוד יותר איתי. bad idea. סתם. blue slime dirt. אוקיי, נייס. ומה אתם רוצים שאני אעשה עם מידע חיוני זה? וואו, עכשיו סליימים. וואו. וואו. למה זה גם לא עשה לי ריספאון? וואו. לפחות... גם שכחתי להגיד לכם, מה שטוב במודפק הזאת זה כשאתם מתים, הדברים שלכם לא מתבזרים ואתם תצטרכו לאסוף אותם כמו איזה לא יודע מה. הם פשוט נשמרים בתוך קבר כזה קטן. כן, אכן כן. סם שיט.
וואו. פאקינג קבר. וכתוב שם את השם שלך, ואני חושב כתוב שם rest in peace, אני חושב כאילו בקיצור הזה ריפ. טוב, אז אני אגיע לבית, ארשום את המקום, רגע, אני אעשה קצת ווד בשביל להכין צ'רקול. איזה ווד זה? פלם ווד. היי, אני אקבל קוקוס. וואו. נייס, זומבי. אוקיי, הייתי אצל הזונה הזאת פה? כן, הייתי אצל הזונה. וסליחה שאני מקלל כל איזה 2 שניות, זה פשוט בא אצלי טבעי. וואו. אני כל כך שונא את החיים האלה. לא, אבל מה שחמוד זה שהטלף כזה פיצי. ואני אוהב דברים פיציים. סתם. וואו, וואו, וואו. סקוויד. אני חייב להיות סקוויד. סקוויד. בוא פה. תמות. רגע, יש לי כבר סקוויד? כן, יש לי. פאק. What the fuck? וואו. Thank you, bro. גם אני רוצה כובע. למה זה? אפל הד. אוקיי, טוב, זה לא שם לי הד. זה לא שם לי הט. הט. The fuck? וואו. עכשיו כמה זמן. די קרובים. הנה, אנחנו כבר פה כמעט. Hello there. אוקיי. יאללה. רגע, הקבר שלי נפל אני חושב. לא. בגלל שמטתי באוויר אז זה לא שמר לי את כל הדברים. אני בוכה. אוקיי, גם לא היה עליי הרבה אז כאילו אין לי מה לבכות. אוקיי, טוב, אז נעלה למעלה. נכין צ'רקול. כן. קודם כל נחסום את זה. עושים 4 בלוק. וואט? אתה יורה בי. בום. איזי. הומו. וואו. אתם רוצים להתעסק עם המיידנס? המה. כתוב לי על המצח. Don't mess with the madness, gays. אוקיי, טוב, אז בוא נחמם. What the fuck? What the fuck? קיבלתי ריאות, אני חושב שזה ריאות. כן, זה ריאות. מה זה? lungs. וואו. אז כן, פה בינתיים אני אסיים את הפרק. מקווה שנהנתם. לייק, סאב, קומנט, וכן. צ'יז!